פה כל הזמן מקליט עם הקסטה פה. בסדר? אז מהקליה אמך חזרה עם הילדה. כן. דרך אגב, נתנו לה שם? כן, אורה. אורה. אורה, אורה אשרי. אורה, אושרי. כן. מה שם ההורים? דוד וסעדה. אושרי, כן. כבר אינם ציפו לראות אותה. זאת אומרת, שמך מחפוד זה אחרי שהתחתנת. אחרי. איך? השם מחפוד זה שם נשואים. כן, אחרי שחתתי נשואים שלי, כן. טוב, תספרי אם את זוכרת או את יודעת מההורים שלך, כאשר הם חזרו מהקריה, האימא והבת. כן, באו ולקחו את הילדה. לקחו את הילדה לבית התינוקות. כן. וציוו על אמי שתבוא 3 פעמים ביום לתת לה ניקה. כן. טוב, הלכה במשך 9 חודשים לתת לה ניקה, אבל בין החודשים האלה כל פעם האחות אמרה, הילדה אכלה, אל תביא לה, זה לא טוב, היא אכלה. את יש לך 4 ילדים, אולי תמכרי לי את הילדה, מי לא יודע, אז היא אומרת לה, היא עושה לה ככה, כאילו שתביא אותה בשביל, אז היא עושה לי בשלי, לא, לא, זה הבת שלי, אפילו שיש לי 4 ילדים, זה ילדה שלי. טוב, אבי היה מטופל עם אישה זקנה, ו4 ילדים, ואת יודעת לידה והכל בבת אחד, וטוב, הילדה הייתה בת 9 חודשים, אבי הלך לבקר אותה. הוא לא הולך אף פעם, כי הוא טיפל בשעה זקנה, באמא שלו כביכול. אז הוא הולך, אמרו לו, מה אתה רוצה? אמרו, אני רוצה לראות את אורה אשרי. אמרו, אין, היא מתה, הביתה, הביתה, היא מתה, הביתה. אז הוא אמר לי, אמא, הלכתי לראות את הילדה, אתה נתת לה ניקה ב7, ב10 הלכתי לראות אותה. אמרו, כבר נפטרה. עכשיו בואי נשב 7, אמרו שהיא מתה. אז היא אמרת, אוי, נתתי לה ניקה ב7, איך זה יכול להיות? וזהו, ישבו 7 וגמרנו. אבל נדמה לי שאני לא זוכר, האמא שלך אמרה לך מה שם האחות הזו שרצתה את הבת בשביל לא, עצמה? לא. היא לא יודעת? לא ידעו כלום, לא ידעו מימנה לשמאלה. אני הייתי עושה לי אבנים אחד אבן על השנייה, להגיע לחלון לראות הילדה. כל יום הלכתי עם אמי, ויום אחד נחוויתי בפנס, נרדמתי עם הפנס ככה, עד שנחוויתי כולי, מהפנס. שאני מחכה למי עד שתתן לי ניקה. כמה זמן הייתה ילדה בבית חולי, בבית תינוקות? 9 חודשים. 9 חודשים? 9 חודשים הייתה כבר מתהלכת סביב המיטה. ולמה לא, האמא לא קיבלה אותה קודם כמו היתר? לא נתנו אותה, איזה יתר? זאת אומרת, חלק כן קיבלו ילדים. לא נתנו, אמרו שתישאר פה, עדיף. 9 חודשים היא הייתה בבית תינוקות? בבית תינוקות, עדיף תישאר מאשר תתקרר באוהל. כי היינו באוהל, משפחה גדולה. והיה על ידינו עוד משפחות באוהל, לא רק אנחנו. כן. כן. והילדה כבר התרוצצה. כבר סביב המיטה הלכה. ועוד פעם אחת שומר תפס את אמי הלכה, היא טעתה בשעון בלילה, הלכה ב2, במקום בבוקר הלכה ב2 לניקותה. כן. בלילה. אז תפס אותה שומר ואומר לה, הוא חשב אותה ערביה, הוא אומר, איפה את? אז היא עושה לו ככה, שהיא הולכת לתת דיליקה לילדה. אז הוא לקח אותה עד בית התינוקות, ושאל אותה, מי באמת מניקה? אז אמרו לו, כן. את זוכרת מישהו מראש העין? ממי? מי? את בטח לא זוכרת. לא אמרו לך, המנהל של... בתינוקות. המנהל של בית תינוקות, של בן שפירות. או של המחנה. לא זוכרת כלום. שרה, אתם כותבים פה במכתב, כן, שהיו אנשים ממשפחות מבני תימן שבאו למחנה ודרשו לראות את הילדים שלהם, והם ניסו בכוח וקיבלו את הילדים שלהם. כן, כן, יש שכן קיבלו את הילדים. בשכונה שלנו יש. זאת אומרת שאמרו להם קודם שהילדים... אמרו שהוא מת, כן. הוא עמד על זה,
והוא עשה צעקות, הוא צעק ואומר, וקיבל את הילד, אני רוצה את הגביע, תביא לי את הילד, תביא לי את הגופה. נו, וקיבלו. אז הוא נתן להם מכות בשלחן וזה, וקיבל את הילד. כחי. כחי, ועכשיו יש לו 7 ילדים. אולי את יכולה לתת את השמות, כי אנחנו, לנו זה חשוב מאוד. של מה? של של ההורים האלה. יש עוד אבא, יש לנו רק. בסדר. את יכולה לתת את השמות? בסדר, אני יכולה, כן. אז אחרי העדות שלך, תתני פה. אברהם מה? אברהם אבג'ן. אברהם אבג'ן? האבא, כן. כן. הוא הלך בכוח, אחרי שאמרו לו, וקיבל את הילד? כן. וחמתי, גם כן לקחו לה את הבן, והיא הלכה בכוח. היא לקחה אבנים, אמרה, אם לא תתנו לי את הילד, אני לא יודעת מה אני אעשה. ונתנו לה את הילד? ונתנו לה את הילד. היום אבא לארבע ילדים. מה השם? محبود مريم مسكنه اكبر مسكنه ما لا خشوب احنا نشلح اليها مشو محفوظ مريم اوكي يا صاب يا حماتي حماتك اوكي وعفجن حي حي كان حي وكيام بروش عين لا بنتانيا بنتانيا اوكي ايفو يغار حماتك בשכונת בן ציון, ינאי 10. שתיים, זה לא משנה, זה אותו דבר. טוב, אתם עוד שואלים? לא. טוב, תודה רבה. תודה רבה. רואים צהל מגיע? גיאת צריך לבדוק אולי גיאת סעידה צריך לבדוק אם יש פה מסירה פוריל סלם כן גברת סעידה גיאת? לא, אני הבת שלה, אביבה. אביבה גיאת? כן. אביבה גיאת? כן. למה היא לא באה? כי אישה מבוגרת והיא חולה וקשה לה להגיע עד ירושלים. ואת מוסרת עדות שמיעה ממנה, כן? ממנה, ומה ששמעתי מאבי ז"ל. מאבי. כן. טוב, אני מזכיר לך שעלייך למדת האמת, את כל האמת ורק את האמת, כמובן שזה חל על מה ששמעת מהאחרים. בבקשה, תגידי לנו את כל הסיפור. הסיפור הוא שההורים שלי התחתנו בעדן, ונולד להם בן. ב-49 הם עלו לארץ. הם הגיעו למחנה עולים עתלית, ושם באה איזה מישהי, מטפלת מישהי, וביקשה לקחת את הילד, משהו כזה, למעון, דבר כזה. סליחה רגע, הילד שמו היה מוסה. כן. והוא נולד בחשד. כן. והוא בא עם ההורים. הוא בא עם ההורים, כן, לארץ. למחנה עתלית. כן. בבקשה. ויום אחד הם לקחו את הילד, ואחרי שבוע אבי בא להתעניין מה עם הילד, למה לקחו אותו, מה קורה איתו, והודיעו לו שהוא נפטר. הם לא ביקשו לראות, הם כל כך פחדו מהעניין הזה שהם לא הלכו לראות הגבייה או דבר כזה. אמא שלי אמרה, מה, אני אלך לראות אותו, אני אעמוד בעצמי. היא מאוד פחדה מהעניין הזה. וזהו, רק יותר מאוחר, הם הבינו שזה קרה ככה להרבה משפחות, ובעצם ייתכן והוא חי. והאימא לא הלכה להעניק אותו יום יום שם? לא, היא לא הלכה. מסרה עוד, בן כמה הוא היה הילד? אני לא יודעת, הוא היה בן כמה חודשים. בערך, כמה חודשים? אני לא יודעת בדיוק, אבל הוא היה בן כמה חודשים. מסרה אותו לבית התינוקות וזהו. הם לקחו אותו, כן? הם מסרו אותו לבית חולים בחיפה, זה מה שאני זוכרת. מי מסר? מי?
הייתה שם... מבית התינוקות מסרו לחיפה? היה שם אחות בשם ברוניה, אני זוכרת שהוא זכר טוב את השם שלה, והיא מסכה את הילד לבית חולים, ואחרי כמה ימים הם אמרו לו שהוא נפטר. בית חולים בחיפה? כן. לפי השמועה. כן. הוא כנראה היה ילד יותר גדול מתינוקות אחרים שהם לקחו, מפני ש... אמך לא הלכה להניק אותו. היה מקובל שם בבית התינוקות שלקחו את הילד ואמרו להם שתבוא להניק. שלוש פעמים ביום. אבל היא לא הלכה. לפי מה שאת יודעת. מה שאני יודעת שהיא לא הלכה. זאת אומרת, המפגשים עם בית התינוקות ועם אלה שלקחו את הילד היו שניים. פעם שלקחו אותו ופעם שאביך הלך ואמרו לו שהילד נפטר. כן. ואיך נודע לכם שהוא נשלח לבית חולים? את לא יודע. הוא שמע כנראה את השיחה עם ברוניה, עם האחות שם, שהיא אמרה שהיא... שיחה של מי עם ברוניה? ברוניה, אני לא יודעת עם מי, אני לא יודעת באמת עם מי, שהיא מעבירה את הילד לבית חולים בחיפה. זה תוך כמה ימים שהודיעו שהוא נפטר, זה לא... חשבתי שאלה למקום. לא, לא. אתם משאירים, השארתם לנו פה שם של אדם. כן. שקוראים לו דלת בן דוב. כן. שהוא היה במחנה הזה. כן. והוא הודיע לאבא שהמוסה הבן נפטר. את זוכרת עם השם הזה? את יודעת, אני לא יודעת שום דבר, פשוט נשארו לי כמה מכתבים ששמרתי אותם. איפה הם? אני גם שלחתי לכם מכתב עם כל הפרטים עם השם. כן, זה יש לנו, חוץ מזה. זהו, זה מה שהיו לי בעצם המכתבים, אותם שמרתי, וזה מה ששלחתי לכם, זה מה שיש לי בעצם העדות, יותר מזה אין. ומהמשטרה הודיעו לכם בשנת 68? כן, שלחו שהוא נפטר. שהוא נפטר. כן. ואני מבינה שהוא היה כבן חודש. אני באמת לא יודעת בין כמה הוא היה, אין לי מושג. אני לא יודעת. לא, את מוסרת לנו תאריך לידה, שזה 5 בפברואר 49 בחשד, ואת מוסרת גם שהוא נעלם ב-24 בפברואר, זאת אומרת כבן 3 שבועות. זה המכתב שנשאר מאבי ז"ל, וכנראה שהוא התכתב איזה מישהו בקשר לנושא הזה, ואז הוא כתב לו את הפרטים, ואז אני שלחתי לכם, כי בעצם מדויק בדיוק אני לא יודעת. לא, לא, את צריכה לדעת, כי יש פה מכתב שאתם כתבתם, כתוב ליגאל יוסף, ראש המועצה המקומית, אתם כותבים שהילד נולד בחשד, ביום שישי, יום לפני שעלינו לארץ. זה כתוב, שחור על גבי לבן. בסדר. ולאחר חודש ימים, בני היה בריא לחלוטין, לא ראינו שום סימני מחלה, לקחו את בני מוסה עם עוד 4 ילדים לבית תינוקות, זאת אומרת שהילד נפטר בן חודש. אז אני חוזר לשאלה הקודמת. כן. הילד נפטר, נלקח לבית התינוקות, ואת האמא אפילו לא לקחו בשביל להעניק אותו, כי זה ילד שצריך חלב אם, נכון? ואת היתר כן קראו. את לא יודעת. אני לא, אני באמת לא יודעת בנושא הזה, אני לא יכולה לענות לך. שמכם היה שוקר. היה שוקר, כן. אבל זה שאמרת שהאחות היה שמה ברוריה. ברוניה, ברוניה. ברוניה. כן. ברוניה. טוב, תודה רבה לך. מי זה האח שלך? בתיק הקודם, נגר. נגר? תראי. הייתי לפניו. כן, נגר, תיק 55. אברהם נגר.
לגבי התאריך הלידה... רגע. אברהם נגר, כן? זה אני. אברהם בן סלים נגר. כן, בבקשה, מה רצית לעשות? לגבי התאריך, אני חושב שאני לא יודע אם אני אמרתי את זה, אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים בדיוק היום את התאריך המדויק. של מה? התאריך הלידה של הילד. אבל זה מדובר בטווח של שנים בין 51-54. פשוט שתדעו שלא... ההורים עלו בשנת 51. כן. והמקרה קרה יכול להיות בין 51-54. מה, במה, שלוש שנים מרחב אתה נותן? העניין הוא, לא זוכרים את התאריך, שזה חשוב לבדוק בטווח של השנים האלה. טוב, פה אתה כתבת את העובדות מפי האמא, לא? כן, והעובדה היא שהם לא זוכרים את התאריך. זה הבדל גדול משבועיים עד שלוש שנים. לא. כן. התאריך הלידה. התאריך הלידה, המקרה, יכול להיות בין 51-54. אבל הילד היה בן חודש כשנעלה, בן כמה ימים, נכון? כל הפרטים שאני אמרתי זה תקף. המקרה עצמו שקרה, זה יכול להיות שזה בטווח של השנים, בין 51-54, שתדעו איפה לחפש. מפני שפה בעצם היא לא אמרתם באיזה מועד היא נכנסה להיריון, וזה אתה אומר יכול היה לקרות בין 51 ל-54. כן, הלידה של הילד. כן, המקרה עצמו. לא, מה זה המקרה? הלידה של הילד. הלידה ובעקבותיו. הלידה ובעקבותיו המקרה בין השנים 51-54, שיחפשו בכל הטווח הזה. כן, בסדר. תודה. חוטר יוסף הגיע. אורי סלם נמצא. בסדר. אולי תבררו אם יש אישור מסירה. בסדר? שרה מחבוד של טוויל סלם, אם יש אישור מסירה. צריך להיות תשע, לא? תשע, רבע לעשר. טוב, הפסקה. אנחנו ממשיכים בעדויות בתיק 108/95. חוטר יוסף נמצא פה? בבקשה. שאל אותו מאיפה המקור של השם. לא חשוב. אתם, סליחה, אתם איתו? כן. ואתם תרצו לעזור לו אחר כך? כן. אז אולי מי עוזר לו? נחל תריות. אז תעמדי על ידו. אבל סליחה לפני, אני רוצה לבקש משהו. אני מבקשת שציון קרת יהיה נוכח. מי? ציון. מי זה ציון? לא, אנחנו לא מסכימים. הוא יותר מדי מתערב בעניינים שלנו. הוא מתערב, הוא מכיר את הסיפור, וקרוב שנוכל להגיד את זה. אנחנו לא רוצים... אם הוא רוצה שהוא יגיש בקשה להעיד, ונקרא לו באופן נפרד. גם אתה רוצה לעמוד? בבקשה, תעמוד. אדון יוסף חוטר. כן, נא. איך? כן, נא יוסף חוטר. כן, הוא אומר שישנו פה. מה הוא אמר? יוסף חוטר, הנה. הנה,
אדון יוסף חוטר, אתה צריך לספר לנו את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אתה מבין אותי? כן. כן. עכשיו, אתה באת להעיד על בת שלך ששמה גזל, כן? כן. חוטר. ושהיא נעלמה. נכון? כן. עכשיו, באיזה שנה אתם עליתם? 49. ב-49. מתימן. והתינוקת נולדה בתימן. והיא באה הנה בת שנה וחצי. כן. כאשר היא באה הנה. כן. נכון. שלחו אתכם לאיזה מחנה? עין שמר? מחנה עין שמר. כן. עכשיו תספר מה קרה עם התינוקת, עם הבת. מה היה שם? מה היה? הבת לה היה לה כולו, היה לה כאן מהו ככה, באת האחות, גלתי לשכונה 9, ותגחת הילדה. רגע. את רוצה לתרגם? כן. הוא אומר שלילדה לא היה שום דבר, ביום בהיר באו ורצו לקחת את התינוקת. היה לה משהו פה. מה היה לה כאן? היה לה פה איזה סימן. שזה לא יגרום לה כביכול מוגלתי או משהו זה. כן. מאחר והייתה צפופית בחדר, אמרו לנו לקחת הילדה לבית התינוקות. כן. ומפה לקחו את הילדה לבית התינוקות בעין השמר, והיא נשארה שם איזה שבוע ימים, היינו הולכים לבקר אותה, הכל היה בסדר. פעם שני שהלכנו לבקר את הילדה, אמרו שעברה לפרדס חנה. נכון, אבא? כן. עברה לפרדס חנה. אבא היה מבקר אותה בפרדס חנה? רגע. לקחו אותה לפרדס חנה, גם כן לבית תינוקות שם. ככה הם אמרו. כי לקחו אותה בלי האימא. בלי ידיעתנו. אבא ביקר אותה בפרדס חנה, נכון, אבא? כן. ובא, ילדה בריאה, משחקת הכל בסדר. אחרי יומיים שוב הלך לבקר אותה, נכון, אבא? אמרו מתה. הלך לבקר אותה למחרת, בא מתרקה, איפה הילדה? אמרו לו מתה. בפרדס חנה. זה היה בפרדס חנה. כן. טוב, אתה אמרת משהו, רצית לראות אותה? הלכתי לראות אותה, אמרו מתה. אמרו מתה. זה הכל. אז חזרת הביתה. חזרת הביתה. לא שאלת איפה קברו אותה, באיזה מקום? לא שאלנו, אבל אמרו מתה, מה נעשה? אולי תמרי בינתיים את שמך לפרוטוקול, הבת של מר יוסף חוטר. מה שמך? יונה. יונה מה? כיום אבגין. יונה אבג'ן? כן. כן. כמה זמן הייתם בארץ עד שהילדה נעלמה? מה זה כמה? אנחנו מ-49 נמצאים בארץ. כן, אבל הילדה נעלמה גם כן ב-49. בוודאי מעשה. כמה חודשים הייתם מאז שבאתם עד שהיא נעלמה? חודש, חודשיים, שלושה חודשים? יותר, איך שאנחנו הגענו, הם באו ולקחו את הילדה. אז מיד. בוודאי. כן. את היית כבר? בטח שהייתי, באחי היה. כן. יש לנו עוד בת. זה שהילדה הזו היא הייתה אחריכם, היא יותר גדולה מכם? היא הייתה הכי קטנה. הכי קטנה. עכשיו, האם מישהו מכם זוכר מישהי מהאחיות שהיו בבית התינוקות בעין שמר, או האבא זוכר מי היה בפרדס חנה שדיבר איתו, שאמר לו שבסופו של דבר שהאחות מתה? האם זוכרים מי? כפי שאנחנו יודעים, אף אחד לא אמר לו, הוא הלך לבקר אותה. בא לשם רעמתה ריקה, שאלת אחות איפה הילדה שלי, אמרה לו מתה.
אז זהו, האחות. מתה, אבל רוצה לראות. בסדר, אבל את האחות הוא מכיר, הוא זוכר. את הילדה? האחות של... לא, בוודאי שלא, מי זוכר? לא זוכרים. בוודאי שלא. טוב, זו הצרה. יש לך שאלות? אני רציתי לשאול את זה. אתם הופעתם גם בפני הוועדה הקודמת? בוודאי שהופענו. מה הם הודיעו לכם? הם יחקרו, הם יבדקו, הם מסרנו... הם לא נתנו לכם תשובה? שום תשובה. מה הם כתבו בדוח? שום דבר, איפה הילדה נפטרה, בת כמה הילדה? לא אמרו. שום דבר. ואתם אחרי 18 שנה קיבלתם כמו אחרים צו גיוס שלה? לא. שום דבר? לא. זאת אומרת, מאז שהיא נעלמה, יש נתק מוחלט. יש נתק, אנחנו כשעזבנו, לפני שנעזוב את המחנה עולים, התעודת עולה שלה, מה שם היה אצלנו. רשום. רשום הכל. וגם תעודת הזהות שלה. הכל, קיבלנו זה אוכל וקיבלנו ציוד, הכל. ותעודת העולה לא נמצאת אצלכם? לא. איפה היא? נעלמה לנו. נעלמה. עזבנו את מחנה העולים בעין שמר, באנו למשרד. כמה זמן הייתם במחנה העולים בעין שמר? שערת שנה, נכון, אימא? פחות משנה. פחות, ולאן עברתם? לכפר זיתים. בטבריה. בטבריה. ועד עכשיו אתם שם? לא, עכשיו אנחנו ראשונים. עזבתם שם. אני ראשון לציון. ושום קשר, כלום. שום קשר. עזבנו, מסענו את התעודה, שאלו אותנו, למה אתם מוסרים תעודה? אמרנו, הייתה לנו אחות, העבירו אותם פה לשם, ביום בהיר אנחנו לבקר, אמרו, היא מתה. זהו, אז אין לנו מה לעשות כביכול. אה, בסדר, בסדר, עשיתם בשכל. עשיתם בשכל, ומאז זה השכל עכשיו, האמא קוראים לה גזל? הילדה קוראים לה גזל. הילדה, האמא קוראים לה סעידה? נכון. סעידה? נכון. חותר זה חסן? כן, ככה כתבו אז. וזה, לא, אבל מה השם האמיתי? חותר. חותר, כמו חותר ישי? כן. חסן זה תוספת יופי. איך אומרים בתימנית? חותר. חותר? כן, חותר. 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 אז אתם עברתם את השם? לא עברתנו. חותר זה בעברית צחה. חותר זה תימנית. נשאר וקיים. תראו, אנחנו בדקנו בדוח של שלגי מה הם כתבו. אני רק אומר לכם מה הם כתבו, אני לא אומר אם זה נכון או לא נכון, פשוט אני מתפלא שלא נתנו לכם הם את התשובה. כן? שום תשובה לא קיבלנו. הם כתבו שגזל נפטרה ב-29 לראשון 49, ל-11 נובמבר 49 ברמב״ם חיפה, ונקברה בחיפה בחלקת תינוקות יום אחרי זה. יום את התשובה אחרי... הזו לא קיבלתם? שום דבר לא קיבלנו ואיש לא אמר לנו. והוועדה הציבורית של לא, של יגאל יוסף, לפי הוועדה הציבורית היא נפטרה ב-50 והייתה בת שנה וחצי בפרדס חנה. זה לפי הדברים שלכם. לפי, כן. כנראה. לפי מה שאתם מוסרים. כן. זה... טוב, לידיעתכם, מה שוועדת שלגי קבעה, אולי אתם רוצים ללכת לבית הקברות בחיפה ולראות אם יש שם איזה סימן של קבר. לא. סליחה, אנחנו צריכים ללכת לחפש את הקברים בחיפה? אני לא אומר, אני... מה שמומים יכולים להגיד, כמו שהם העבירו אותם מביתן לביתן, בלי דעתם של הורים. תסלחי לי, תשכחי את מה שאמרנו. יש אנשים שהלכו לבית התינוקות או לבית החולים, ואמרו, תראו לנו איפה היא נקברה, באיזה קבר, תנו לנו את המספר. זאת אומרת שיש אנשים שמעוניינים בכל זאת לברר האם באמת יש קבר כזה, אבל אם אתם לא מעוניינים, אף אחד לא מכריח אתכם, לא אומר לכם שתלכו לחפש. אנחנו מנדבים לכם את המידע שיש מוועדת שלגי. סליחה, אני לא יודעת אם יש הורש מוותר על בנו, אבל אם אבא שלי בא ושאל איפה התינוקת, אמרו לו מתה, ומחוסר שפה, מחוסר הדרכה, לך הביתה אמרו לו, אז מה יש נשאל לחפש, עם מי תדבר, מכירות, לא יודע שפה, לא יודע כלום, אדוני מתה, לך הביתה, וככה זה היה. והבית אחרי שבוע לא אומר לנו שהאחות שלי נפטרה. מדברים על עכשיו, עכשיו שנת, שנת 95. על המשרד, אמר למנהל אחרי ש... אמרו לנו את זה, אמרתי, שמע, אדוני, אבא שלי לא בחוותה והלכתי, אמרו מתה. מה זה מתה? כאן מתה.
ראו לך, ראית זה, אמרנו, אני לא ראיתי שום דבר. אמרתי, תשמע, אנחנו נתקשר, אנחנו נברר עליו. טוב. איפה זה, בפרדס חנה? בעין שמן. אה, בעין שמן. בעין שמן. המנהל, מה שמו אתם זוכרים? מה? המנהל, אתם זוכרים את השם שלו? יצחק אריך, אני מכיר יצחק. אריך, זהו. אני חסן. אני יודע כמה. כן, כן, בעין שמן. אין שומר. כן, בעין שומר, במשרד. טוב, תחכו, אנחנו נתקשר, ואנחנו נחזיר לכם תשובה, וזה, וזה. אמרנו, בסדר, חכינו מה אחרי היום. אמרו, חוזר, מה אתה משובה? לך, תדאג על הבת שלך, תגיד, אם אתה תראו לי את הבת שלי, אם אתה תראו לי אותה. חיה תראו לי אותה. אמר בסדר, אחרי ימים דיבו לגל, תשמע, תלך, הוא אמר שירו לך את הכל, הלך פרדס חנה, אמרו, טוב, נלך, הלכו לי איזה שטח. טוב, זה כבר אמר. תעמוד, אמרו, אין הגבר של הבת שלך. בהלך כבר אמר את זה. תודה רבה. תודה. תודה רבה לך. מי אתה? לא רוצים לשמוע שום דבר שמחוץ לתיקים האלה.